נתחיל ממה שהיית גזבר הסוכנות היהודית והיית שליח הסוכנות היהודית בברית המועצות בעלייה הגדולה. ספר כבר כתבת על זה? שאני אגמור להיות פנסיונר, אז אני אכתוב את זה. זה לא יספיק ספר אחד, נראה לי 2. הקמת ארגון שנקרא לימוד FSU, שזה עובד עם אותם חבר'ה שבאו לארץ, דוברי רוסית, לתגלית ולמסע, חזרו, ואז אתה ממשיך את זה בעצם. א', זה נכון, יש קרוב ל-45,000 בוגרי תגלית שביקרו בארץ וחזרו לרוסיה, אוקראינה, בלרוסיה, מולדובה, לארצות אחרות בחבר המדינות, ולמעשה אף אחד לא מטפל בהם. ושלא נדבר גם על בוגרי מסע, שהם גם עשרות אלפים. ואנחנו הקמנו עמותה, שבעיקר התפקיד שלה להמשיך ליצור את הקשר עם האנרגיות החיוביות שהחבר'ה הצעירים האלה הרגישו בארץ. התחלנו את זה לפני 6 שנים במוסקבה, ובגלל העובדה שזה בדיוק ענה על הצרכים שהם חיפשו כהמשך לביקורם בארץ, זה פשוט היה כמו אש בשדה קוצים. היום אנחנו פועלים גם ברוסיה, גם באוקראינה, גם במולדובה, גם בבלרוסיה, ואפילו בארצות שיש בהם ריכוזים של דוברי רוסית, כמו אמריקה, כמו קנדה. וכל אירוע שלנו, קרוב ל1,000 איש, כולם נרשמים באינטרנט, כולם משלמים, המרצים לא מקבלים כסף. הנה נמצא איתי חברי, הזמר הידוע ססי קשת, שהופיע ללא תשלום. הופיע ללא תשלום, דבר שאין לו אח ורע. ססי קשת, שלום. ערב טוב. הזמר, השחקן ועוד מיליון תארים. ומנהל התיאטרון של היידישפיל. תודה. זה עוד קיים? מה זאת אומרת? פורגסנישט. פורגסנישט. תגיד, היית שם באותו כינוס בעיר של שגל, שאני לא יודע אפילו איך לכנות אותה, ויטבסק. מה היה שם? חשמל באוויר היה? תשמע, קודם כל, אתה יודע, להגיע לעיירה הזאת, שאתה יודע שכאן שגל נולד, לבקר בבית שלו, שהפך להיות מוזיאון, זה התרגשות בפני עצמה. כי אתה יודע, הכל היה באווירה הזאת, האווירה של כל הלימוד הזה היה באווירה האומנותית הזאת, למרות שאני התגנבתי להמון שיחות שהיו, אתה יודע, יש המון פאנלים שיש, והפאנלים כולם מעניינים ביותר, אבל הכותרת הייתה כמובן בעניין הזה של שגל, באומנות שלו, לכן גם אני התארחתי, אני אמנם באתי בתור אורח, שחיים הזמין אותי כמנכ"ל ומנהל אומנותי של תיאטרון היידישפיל, ולכן גם באתי, אבל באתי בלי לדעת לאן אני הולך, שראיתי את ההתלהבות ואת ההתעניינות הגדולה של החבר'ה הצעירים האלה שמגיעים מכל... כן, זה עדיין יש איזו להבה שבוערת? אני חושב שכן, תשמע, זה היה שיחות מאוד מעניינות. באיזה שפה דיברתם? בעברית מתרגמים לרוסית, חלקם מבינים עברית, חלקם מבינים אנגלית, אבל אני רוצה להגיד לך שגם המרצים שבאו מהארץ, פשוט קשה להאמין שהם מוכנים לעזוב הכל ולבוא לסוף שבוע, להגיע ביום שישי, לחזור ביום ראשון, ואתה מדבר עם השופט העליון אליקים רובינשטיין, שההורים שלו במקור הם בבלרוסיה. גם ההורים שלי, האבא שלי גם כן בבלרוס. או שהמשפטן דוקטור אביעד הכהן, הרב מנחם הכהן, ביתו של שמעון פרס, פרופסור ציקי ולדן, בעלה שהוא גם מנהל בית החולים תל השומר, פרופסור רפאל ולדן. איך הם הגיבו כל האנשים, כל הבלרוסים הממוצעים? הם לא הבינו מאיפה נפלתם עליהם בכלל? שמע, הם מאוד מאוד נהנים. אנחנו רואים את זה לפי evaluation, שאנחנו בסופו של האירוע מעבירים לפניהם שאלונים, איך היה. תראה, זה פעם ראשונה שזה קורה בבלרוסיה, היו קרוב ל-600 איש, שמנו את כל התוכנית בתוך האינטרנט, ובערך חודש אחרי ששמנו אותה, שבערך 3 חודשים לפני האירוע, כבר לא היה יותר מקומות. וכולם הגיעו. וכולל שגריר ישראל, כולל ראש הקהילה היהודית. כמה יהודים חיים שם בכלל? לדעתי, בבלרוסיה יש בערך סדר גודל של 20-30 אלף יהודים. בויטבסק יש מעט מאוד, אבל ויטבסק היא בירת התרבות של ברית המועצות עד היום, היא בירתו של חבר המדינות, ולכן גם התוכנית... ויטבסק מה, ולא מוסקבה? לא, אני מדבר על התרבות הסלאבית. בתרבות הסלאבית עדיין ויטבסק נחשבת, גם מיטב האומנים היהודיים של כל האסכולה הפריצאית, חיים סוטין ושגל ורבים אחרים, הם באים מויטבסק. ולכן המקום הזה הוא לא סתם נבחר. וגם מה שעבר עליהם בשואה, וגם מה
מסמל העבר של ויטבסק. גם בית המדרש הראשון שראינו אפילו מאיפה שביאליק נזרק בגלל שהוא... כן, זה היה בדרך לויטבסק, היינו בוולוז'ין, שרק שתבין, ישיבת וולוז'ין שאליה הגענו בדרך ממינסק לויטבסק, ישיבת וולוז'ין, הסבא של ביבי נתניהו בא מישיבת וולוז'ין, הסבא של שמעון פרס, הרב צבי מלצר, בא מישיבת וולוז'ין, מקים אוניברסיטת בר אילן, מאיר בר אילן, אבא שלו, הגיע מוולוז'ין, כל ראשי התנועת המזרחי, אם זה הרב ריינס או רבים אחרים, הנציב, הם כולם משם, ולכן אחד המטרות שלנו זה לנסות להחזיר עטרה ליושנה, ולנסות איכשהו לשקם את המקום, זה חלק מהעניין של לימוד. מה היום יש בבניין הזה? היום האמת שהבניין ריק, בניין חתום ויש שם טבלה כזאת בחוץ, אבל אתה עומד ואתה מדמיין לעצמך את החיים הסוערים והמדהימים שהיו שם, ומי שיצא משם גדולי עם ועולם יצאו משם. זה פשוט היה חוויה בפני עצמה לעמוד בפני המקום הזה ולהסתכל אפילו על הטבלה הזאת ולחשוב שביאליק נזרק מהמקום הזה בגלל שהוא ישן בשבת. לא, זה לא צחוק. ושלא נדבר שהרב קוק בעצמו למד שם. זאת אומרת, אין אחד שהוא חשוב. פגשתי באיזה אירוע את ראש המוסד לשעבר, אפרים, והוא אמר לי שהסבא רבא שלו, הנציב, הוא הקים את הישיבה. לא ידעתי שזה הסבא רבא. אתה יודע שהאח נדמה לי שהדוד או האבא של נשיא אוניברסיטת ירושלים, הוא גם כן בא ולמד בוולוז'ין. כשאתה מנסה לחשוב לגבי היהדות האשכנזית במזרח אירופה, הליטאית, כולם באים מוולוז'ין, שהגלפי מבחינתנו זה לא סתם אתר, זה משהו שמסמל את התרבות היהודית שחיה 300 שנה במזרח אירופה ונעלמה אחרי השואה, והתפקיד של לימוד בין השאר זה להחזיר את היהדות ליהודים שהיא נעלמה ממנה, אבל בעקבות תגלית פתאום כל הרגשות האלה עלו וצפו, והתפקיד שלנו זה להחזיר להם את זה בשפה שהם מעוניינים. ססי קשת, אמרת שהוריך משם, אבא שלי, כן. אביך, בוא נדבר על התחושות, אתה מגיע למקום, אתה רואה מה היה, זה יותר עצוב, או מרגש, או משמח לחזור. זה די, אני חושב שזה אחת הפעמים היחידות שהייתי במזרח אירופה. אני מיעטתי בכלל לבקר שם בכלל, לא רציתי להתעמת עם עברם של הוריי, למרות שהוריי לא באו בזמן השואה, הם באו להקים קיבוץ כאן לפני המלחמה, אבל נמנעתי שנים אולי בגלל משפחה של אשתי שבאו מפולניה ושם הוכחדו, ונמנעתי מלהגיע עד שחיים סחף אותי בהתרגשות שלו להגיע למקום הזה. ואני מוכרח להגיד לך, אנחנו תמיד אומרים שאנחנו הולכים בדרכי אבות, הרגשתי שאנחנו הולכים בדרכי אבות, כי באמת כל גדולי היהודות הגיעו לשם, כמה ראשי ממשלה ומדינה הגיעו, 9 ראשי ממשלה הגיעו משם. ישראל. זה פשוט לא יאומן. כמובן שאתה יודע, אתה נוסע בדרכים היפהפיות האלה, מדינה נורא גדולה עם מעט מאוד אנשים, אבל חלקם העיירות שמרו על הצביון של פעם. היינו בבית של איפה שפרס נולד, שמעון פרס נולד, זה היה יפה שהם קישטו לכבודנו את הזה, הם צברו את החצרות בכחול לבן ושיפצו את הבאר ששם פרס שתה את המים. זה היה מאוד מרגש. היה בכל מקום, היה גם, אתה יודע, עשו לכבודנו קבלת פנים ופתחו תערוכות. זה היה מאוד מרגש עם כל התרבות שלהם. התרבות שלנו ככה התמזגה עם התרבות שלהם, שירים שלהם יחד עם השירים שלנו. אני שרתי להם שירים ניגונים וזמירות ותפילות, והם שרו... לא תאמין, הוא שר נתני תוקף. אתה יכול להאמין שססי קשת שר נתני תוקף? באיזה מגנה? של יאיר רוזנבלום? של יאיר רוזנבלום כמובן. זה בטח היה מאוד מרגש. גם את מה שברברה סטרייסנד שרה השבוע, אבינו מלכנו, שרתי גם שם, אבל זה לא אותה חוויה כמו לשיר בבנייני האומה. אני מוכרח להגיד לך שלשיר את אבינו מלכנו שם בויטבסק זה חוויה אחרת, לפני הקהל הזה כמובן. אם מותר לי עוד מילה לגבי פרס, אנחנו גם היינו וחגגנו 100 שנה לבגין. תבין, איפה שבגין נולד זה לא שם רק בגין, זה אבא של אריק שרון, זה חיים ויצמן, זה הרבי מבריסק, ואתה רואה שלמעשה כל המדינה נמצאת אשכנזית שעלו מהאזור הזה במזרח אירופה, מרוכזים היום בבלרוסיה, מה שמחילקה את הפולין. ולסיום, מה
אנחנו הולכים לעשות בפעם הבאה. פעם הבאה זה הולך להיות סיפור ענק באודסה, אנחנו הולכים לציין 140 שנה לחיים ביאליק. חיים נחמן ביאליק. חיים נחמן ביאליק, שנולד בז'יטומיר וחי רוב חייו לפני עלייתו לארץ מאודסה, ושם אנחנו הולכים לציין את זה באירוע מאוד גדול. ושם ססי קשת ישיר את הספנטאי או שם משהו אחר? לא, ולהבדיל שהפה היה לבד, בפעם הבאה נביא גם את אשתו. חיים צ'סלר, מייסד לימוד FSU, ססי קשת, שחקן, זמר ומנהל תיאטרון היידיש, שפיל, משחק. תודה רבה לכם שבאתם לאולפן בתל אביב. תודה רבה. אנחנו צריכים לחתום כאן את הנקודה היהודית עם התודות